ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בהילולה של האור החיים הקדוש בבית של ידידנו היקר רבי אברהם, האבא היקר שכיבד אותנו בנוכחות שלו, האח היקר רבי מאיר, הרב עזרא, החבר היקר יהודה ברנס ובניו שהגיעו לבקר אותנו, ועוד ידידים מחריש, עמיתי וכולי. יש פה ברוך השם הרבה, יש ציבור שהתכנס לכבוד האור החיים הקדוש, וכידוע שמקובלנו מרבותינו שאין פרשה בספר האור החיים הקדוש שאין בה יסוד מדרך הבעל שם טוב. בכל פרשה חייב להיות, כך קיבלנו מרבותינו, שבאור החיים הקדוש, אם אתה לומד אותו, אתה רואה שהוא כותב יסוד שתואם לדרך הבעל שם טוב. האור החיים הקדוש והבעל שם טוב, ידוע שאם הם היו זוכים להיפגש, זה היה מביא את הגאולה, והיה מניעות מאוד קשות, מאוד גדולות, שהבעל שם טוב לא יתחבר, לא יגיע, לא ייפגש עם האור החיים הקדוש. אבל בשורש, האור החיים דרך הבעל שם טוב זה היי נוח, ולכן החסידים קבעו להם עניין גדול מאוד ללמוד בספר הקדוש, האור החיים הקדוש, כל שבת ללמוד מהספר הקדוש הזה. אז אולי עוד מעט ננסה קצת להסביר את המילים אור החיים, אבל אני רוצה להתחיל מנקודה על הפרשה. פנחס כתוב, ויקום מתוך העדה, ויקום מתוך העדה, ויקח רומח בידו. כן? ופה לא מובן מה זה ויר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ויקום מתוך העדה ויקח רומח בידו. למה לא כתוב ויקום ויקח רומח בידו? או הייתי מדלג על כל השלוש מילים. ויקום מתוך העדה, אתה יכול להוריד את זה. ויר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ויקח רומח בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם. סוף פסוק. מה זה? מה זה ויקום מתוך העדה? כן, זה שאלה אחת. אנחנו רואים שהביטוי הזה, מתוך העדה, חוזר שוב בפרשה שלנו. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קנאתי בתוכם. שוב חוזר כאן הביטוי בתוכם, מתוך העדה, בתוכם, תוך. מה זה התוך הזה? אז אני רוצה קצת לנסות ללמוד מה הלך שמה. מה היה הסיפור שם? יש כאן כמה דברים לא ברורים. הדבר הראשון שלא ברור לי, זה כשבתהילים כתוב את הסיפור הזה, דוד המלך בתהילים גם כן משחזר את הסיפור הזה, כתוב שמה, ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה. לא כתוב ויקח רומח בידו וידקור, שום דבר. ויעמוד פנחס ויפלל, לשון תפילה, ותעצר המגפה. איפה רומח? איפה וידקור את שניהם? איפה? הכל נעלם, אין. ויעמוד פנחס ויפלל, ויתפלל. איזה יתפלל? פה כתוב משהו אחר בכלל, בכלל. ויקום מתוך העדה, ויקח רומח, וידקור את שניהם. כתוב כאן דברים אחרים, ובתהילים כתוב משהו אחר. אז אני לא מבין איפה נעלם כל
הפעולות המיוחדות של פנחס, המסירות נפש, הכל נגמר כאן. עוד משהו שהיה קשה לי, השכר שהוא קיבל לכאורה לא תואם למעשה. המעשה היה קנאת השם צבקות. כן? והברכה, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. בן אדם עושה פעולה של קנאות, של חירוף נפש, של וידקור, מקבל ברכת שלום. אם הוא היה עושה שלום, כמו אהרון הכהן, אוהב שלום, רודף שלום, ואתה אומר, לכן אמור אני נותן לו את בריתי שלום, אז אני אמין, שלום, תחת שלום. אבל בן אדם עושה פעולה של קנאות, של עליהום, זה פעולה לא פשוטה בכלל, לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום, שלום. לא הבנתי איך זה קשור למה שהוא עשה. אולי זה תיקון אם כבר, תיקון למה שהוא עשה. הוא הכניס קנאות, אז בוא נרגיע את זה טיפה, ניתן קצת שלום באזור. שלא ילמדו ממנו כולם להיות כאלה אנשים, אז... זה פחות או יותר השאלות. אז רציתי לומר איזה משהו שמאפיין את דרך הבעל שם טוב. מה היה פה הסיפור לפי הדרך? מה זה ויקום מתוך העדה? מה היה בתוך? יש כאן עדה ויש לעדה תוך. מה התוך? אז פסוק לפני כן כתוב, והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אל אחיו את המדיינית, לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, כולם. לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל. תופס מדיינית, בא איתה מול משה, מול כל עם ישראל. זה לא באיזה... הוא נכנס לחדר של משה רבנו ושאל שאלה הלכתית בארבע עיניים. זה היה ברחוב. זה היה ברשות כתוב. והם הבוכים פתח אוהל מועד. לא בתוך אוהל מועד, מחוץ, בפתח. האוהל מועד פה, משה רבנו פה. כל עדת בני ישראל באזור, והוא מגיע עם המדיינית. יו, זה משהו מבהיל. ומה קורה לעם ישראל, כולל משה רבנו? והם הבוכים. בחייה לשון מבוכה. לא יודעים מה לעשות, מה עונים. נתעלמה הלכה, התבלבלו לגמרי. לי זה קורה המון פעמים שאני פתאום מאבד את האיזון כשאני בפחד. אם אני נכנס לפחד, אז אני משתתק. פחד משתק אותי. כשאני בפחד. אני זוכר שזה קרה לי כשהייתי בחור בישיבה. זה היה 2 בלילה. ישנו בפנימיה בישיבה. אז בפנימיה בשבת ישיבה, יש 5 בחורים בחדר. כל השבוע אנחנו 4, אבל אם יש שבת ישיבה, אנחנו 5. שמיטה נוספת שהיא רק לשבת ישיבה, והיינו 5 בחדר בשעה 2 בלילה. אני במיטה, שכבתי ככה על הגב, ולא היה לי משקפיים ויש לי מספר גבוה, וחושך, חושך על פני תהום, 2 בלילה, אין אור בפנימיה, המסדרון קבוי. שבת, ליל שבת, 2 בלילה, והדלת הייתה של החדר שלי, אין חדרים, לא סגורים החדרים, דלת הזזה. אז אני פתאום, נפתחה, ואני רואה מישהו גבוה ככה, איזה 1.80 מטר, עומד, לא זז. מסתכל עליי, ואני, העיניים שלי פתוחות, והוא עומד, מסתכל עליי. אז זהו, אני השתתקתי. נגמר. אין תגובה. והוא עומד, מסתכל, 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 עומד, מסתכל. רע שאני לא זז.
אז כנראה חשב שיש אנשים שישנים עם עיניים פתוחות. יש כזה דבר כנראה, יש כאלה. הוא נכנס לחדר, התחיל להיכנס לאט לאט לחדר, התקרב לי לפנים, עושה לי ככה. ואני חושך. הייתי בטוח שזה קושי מתל אביב שפרץ לישיבה. ואז הוא המשיך הלאה למיטה הבאה. אני המיטה הראשונה שסמוכה לדלת. אחריי היה בחור נוסף. ושת המיטה החמישית נכנס בין שתי המיטות, פתח את התיק, הוציא משם מה שהוציא, מצלמה, ארנק, הוציא מה שרצה. התקדם, שוב הסתכל לי ככה לתוך הפנים, והלך, ואני לא זז. אין! הבן אדם לא פה, אני לא מתפקד. מה הפחד? יצא. הלך. אחרי זה 10 דקות, 15 דקות, שהוא כבר הלך, הערתי את החברי חדר, כבר התאוששתי, ואמרתי להם שהיה פה קושי, שנכנס לחדר, ושהוא התעסק בתיק של, של, של המיטה מאחוריי. ואז התברר שלקחו לו מצלמה, ארנק, הכל, אבל אני לא אכלתי לזוז כבר. זהו. למרבית הפלא, הוא הגיע שוב במוצאי שבת. ושוב, עשה את אותו דבר, אבל בחדר אחר. עשה את זה בחדר אחר, ואז קלטו שיש איזה מישהו שפורץ לחדרים בלילה. ביום ראשון, עוד פעם הוא עשה את זה, אבל אז כבר החבר'ה היו באיקון בישיבה, כי זה כבר פעם שנייה הוא עשה, לא קרה כלום. פעם שלישית, אני קומה שנייה הייתי בפנימיה, הוא היה קומה ראשונה, נכנס לקומה ראשונה, שם היה בחור אמץ. אמץ. רק פתח את הדלת, אופ, קפץ מהמיטה והתחיל לעשות אחר מרדה. בפנימיה של הישיבה. שניהם רץ אחד אחרי השני, עד שתפס אותו. ככה תפסו אותו. ואני זוכר שאני אמרתי, וואו, איך הוא מסוגל? ואם הוא ידקור אותו? איך אתה יכול לרוץ אחריו? מאיפה אתה יודע מה הוא יעשה לך? יש כאלה שיש להם אומץ, אני בזמן פחד משתתק. עם ישראל במצב הזה רואים ראש שבט שמעון מביא איזה גויה מול הפרצוף של משה, פתח אוהל מועד, בום! כולם השתתקו, לא רק אני. והם הבוכים מבוכה. כולם. משה רבנו בעצמו נתעלמה ממנו הלכה. איזה פחד זה? משה רבנו בעצמו. משה רבנו נתעלמה הלכה. וירא פנחס בן אלעזר הכהן, ויקום מתוך העדה. מה זה מתוך? מה היה התוך של העדה? בכי, אוזלת יד. זה היה התוך, זה היה המצב, זה היה התוך. יש את עם ישראל, כולל משה, כולל כולם, כולם נמצאים, בוכים, בוכים. פנחס נכנס לתוך הזה, לבכי, לאוזלת יד, לחולשה, לאפסיות. והוא מתחבר לזה. וואו, וואו, וואו. אבא, זה אנחנו בלעדיך. הוא התחבר לתוך. מה היה התוך? מה היה המצב? מה קרה להם בתוך? בוכים. אוקיי, בוכים. פנחס לא קם כי הוא התחזק. הפוך. הוא נכנס לזה. הוא התחבר לזה. לתוך הזה. הוא למד. הנה, זה אני, זה אני. זה אנחנו. בוכים. משותקים. לא יכולים לזוז.
גלמים, לא יודעים מה לעשות. לא רק אני, משה רבנו וכל עדת בני ישראל. סימן שזה אנחנו. ומה קורה לבן אדם שנמצא במצב של חולשה ואוזלת יד ולומד מזה את תפסיותו? ויקום מתוך העדה. זה מקים אותך. מה זה מקים אותך? אז השכינה מתלבשת בך והשכינה מתחילה לפעול. לא אתה פועל. כולם מבינים, כן, כולם, מה, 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 מה ידוע לכולנו? מה אנחנו יודעים? שמה פנחס? בוא הנה, כולם נפלו והוא קם, מה, אני אראה לו מה? לא, שתהיה בריא, לא. הוא התחבר, גם אני כמוכם. רק מה שהוא עשה זה תפילה. אבא, תזכה אותי ללמוד שזה אנחנו בלעדיך, התוך הזה. עשה עבודה, למד מזה, אבא זה אני, כלומניק, אפסים, חסרי אונים, זה מה שאנחנו. וכשאתה מתחבר לתוך, למקום הזה, לתוך הזה, שזה החולשה, ויקום, אתה זוכה לתקומה, להתרוממות, ממה אתה זוכה להתרוממות הזאת? ממה הוא זכה להתרומם? מתוך העדה. עכשיו, מה שרואים בפועל, ויקח רומח בידו, ויבוא אחרי, זה מה שראו, וידקור. אבל זה לא היה הוא. זה לא היה הוא. זה כבר היה, חזל אומרים, 12 ניסים נעשו לפנחס באותה שעה. מלא ניסים היה לו שם. והסתובב בכל... בכל היודבט, יודבט מילין, שהוא תופס את שניהם באוויר, ומסובב אותם בכל מחנה ישראל, יודבט מיל, יואו, קילומטרים באוויר, שניהם עם הרומח, מדהים, וכל עוד שהוא מסתובב איתם שניהם חיים, כי אחרת הוא כהן, ואסור לו להתאמל למתים. קיצור, 12 ניסים באותה שעה, הכל שם היה שכינה, זה לא היה הוא. לכן דוד המלך, כשהוא כותב מה עשה פנחס, ויעמוד פנחס ויפלל. איפה וידקור? איפה ויקח? איפה ויבוא? איפה וילך? איפה ויסע? תשובה, לא הלך, לא נסע, זה לא הוא. פנחס התפלל. מה התפילה? אבא, תזכה אותי להבין שזה אנחנו בלעדיך. זה, החולשה, הבוכים, המסכנות, האומללות, זה אנחנו, כולל משה רבנו, כולנו בוכים, ומשה רבנו נתעלמה ממנו הלכה, זה אני, נתעלמה ממנו הלכה, זה אני. אז מה זה כל הידיעות, כל משה קיבל תורה, מה זה כל זה? זה השם. אומרת התורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי. מה זה בקנאו את קנאתי? בקנאו בתוכם. מה זה את קנאתי? מה זה את קנאתי? יהודה, מה זה קנאתי? מה זה? זה קנאתי. אני קינאתי דרכו. הוא היה כלי, פנחס היה כלי, שדרכו אני העברתי את קינאתי. אני, בורא עולם, תפסתי את פנחס, ודרכו הובלתי מהלך. איך הוא זכה לזה? בקנו את קינאתי? בתוכם. בגלל שהוא נכנס לתוכם, התחבר לתוך, זה הביא אותו למהלך של הכרת אפסיות, חוסר אונים, ואז השם מתלבש בך, והשם פועל דרכך. יוצא שמה פנחס עשה? אבא, אני בדיוק כמוהם. זה אני כמוהם, אני לא יותר טוב מאף אחד. אם הם חסרי אונים, זה אנחנו בלעדיך. לכן אמור, כיוון שפנחס עשה כאן פעולה של הבנה שכולנו אותו דבר, כולנו מציאות של חסרי אונים, אז זה שלום, זה שורש השלום. ההבנה שכולנו מציאות של חוסר אונים, וכל הטוב זה השם, מלא אין לי מה להתגאות עליך, כי הנה, כי אני גם כן חסר אונים כמוך.
אז יוצא שהשורש של כל הפעולות כאן היה התחברות לעין, זה בריתי שלום. לכן פנחס, אומר התרגום יונתן, יזכה לבשר את הגאולה, כי זה יהיה שורש הגאולה. הגאולה תבוא כשאנחנו נגיע לבחינה הזאת. אותו דבר עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מביא אותם בתקופה שלנו, כן? תקופה שלנו. אתה רואה את החוסר אונים המוחלט. מבצעים ועוד מבצעים. חומת מגן, מגן וחץ, חץ וחרב, בית וגן. מה? מה עוד? ארנוב. כל רגע הביאו לך שם אחר של מבצע. שורה תחתונה, נו, מה המבצע עשה? למחרת פיגוע בעלי, היום פיגוע בתל אביב. די, די, זה לא נגמר, זה לא נגמר, זה בדיחה כל הסיפור הזה. עכשיו יש מבצע בג'נין, וואו. איזה מבצע, מה, באמת? והמבצע, כן, עכשיו יש שם ממש ממש מחסלים שם המון המון מחסנים של נשק. ממש זה יציל אותנו. זה לא, זה בדיחה, ג'נין. הם בכל הארץ מחסנים בלי סוף. וכשיבוא פנחס ויבשר את הגאולה, זה על ידי שהוא ייכנס לתוכם. לתוכם. כשאנחנו ניכנס לתוך שלנו. אבא, אנחנו חסרי אונים בלעדיך. מעניין שהאור החיים הקדוש והבעל שם טוב לא זכו להיפגש. הבעל שם טוב הקדוש ניסה להגיע לאור החיים, והיה שם סכנת אמים בים, וכמעט טבעו שם, היה סכנה מאוד גדולה, ולא היה ברירה רק לחזור חזרה, וזה עצמו הגאולה תהיה. הבעל שם טוב מנסה להגיע לאור החיים, ולא הולך. ככה תבוא הגאולה. כשאנחנו נגיע, ננסה, צריך להתאמץ, לנסות להגיע לארץ ישראל, לנסות להגיע לאור החיים, ולא הולך, אז מבשרים את הבעל שם טוב, לכשיפוצו מעיינותיך חוצה. איזה מעיינותיך? אתה כשאתה היית במעיינות, הגעת שם לעין, נכון? כשאתה היית בים. לכשיפוצו מעיינותיך חוצה. כשכולם ילמדו ממה שהיה לך, כמה אתה נלחמת, ניסית להגיע לארץ ישראל, לקרב את הגאולה, ולא הלך, כשזה יפוץ החוצה, ההבנה, תנסה, תראה שאתה לא הולך, לא הולך לך, מזה תבוא הגאולה. כשנגיע לעין, אם מדברים על האור החיים, כולם מבינים שהאור החיים הקדוש, עניינו היה, קראו לו חיים, אור החיים. אז קוראים לספר אור החיים. רבנו חיים, בן עתר. כן, כן, זה הפשט, נכון? ואם היו קוראים לו שלום, אז היו קוראים לספר אור השלום. ואם היו קוראים לו אפרים, אור אפרים. אבל בגלל שקראו לו חיים, אור החיים. כן, זה ככה הפשט, למה קוראים לספר אור החיים. אבל לפי דרך הבעל שם טוב, קוראים לספר אור החיים, כי דרך הבעל שם טוב, שמשולבת עם האור החיים הקדוש, מלמדת שלאמונה ולבורא עולם מתקרבים מהחיים בעצמם. החיים, המציאות, מלמדים אותך איך להתחבר לאור. את זה אתה לא תלמד בספרים. איפה בן אדם מתחבר לבורא עולם? איפה? לא בסטנדר. לא. מהחיים. החיים ילמדו אותך. מה החיים ילמדו אותך? כמה אתה כלומניק, כמה אתה מסכן, כמה אתה חסרונים. את זה לומדים מהחיים. אם אתה חושב שאתה תזכה להגיע לאמונה מקריאת ספרים, תקרא עשרות ספרים של אמונה, עשרות, מאות. תהיה בקי בכוזרי, ישר והפוך. תהיה בקי בחובת הלבבות, הפוך וישר.
לא תגיע מזה לאמונה. פעם אחת הייתי אצל אחד מגדולי התלמידים של רב אושר, שאני לא אזכיר את שמו, בגלל שהוא ביקש שלא יזכירו שזה ממנו, שלא יזכירו את השם שלו. ואז הוא אמר לי, העולם חושב שאמונה זה אותו מרצה שמוסר שיעור בכוזרי. זה גדול הדור, מי זה גדול הדור באמונה? מי זה? פלוני, הוא מוסר שיעורים בכוזרי. אלמוני, מוסר שיעורים בחובת, מוסר שיעורים במכתב מאליהו, מוסר שיעורים ב... אומר לי, ממש לא נכון. אותה אישה שתולה עכשיו כביסה, ובעלה דקה לפני כן ביזה אותה וצעק עליה, מי את יקלומניקית הצמרטוט בשבילי? והיא הולכת עם הגיגית של הכביסה, לתלות כביסה בחבל, ועל כל בגד שהיא תולה היא אומרת, אבא תזכה אותי להבין שזה לא בעלי יורד עליי, זה אתה קורא לי דרכו. היא גדול הדור באמונה. והיא לא יודעת, לא כוזרי ולא חובת הלבבות. היא לא יודעת קרוא וכתוב בכלל. זרקו אותה מהבית ספר בכיתה א'. לא רצו לקבל אותה בכלל. להורים שלה לא היה שכר לימוד לשלם. אבל כשבעלה מבזה אותה, והיא הולכת עם הגיגית לתלות את הכביסה, זה מה שהיא יודעת. אבא, תזכה אותי להבין שזה לא בעלי, לא בעלי צועק, מבזה אותי, זה אתה קורא לי דרכו. גדול, היא גדול הדור באמונה, זאתי, הגברת הזאת. אמונה זה לא מהספרים. זה מהחיים, המציאות של החיים, המעברים של החיים, מביאים אותך למצבים של חוסר אונים. אתה מוצא את זה בפרט לפני שבן אדם נולד. איך הבורא עולם מסובב את כולם. כל הבריוניות, כל הבולדוזריות למיניהם. מגיעות לחדר לידה והבורא עולם עושה להם בית ספר, להם, ליולדות, לבית חולים. אין תזוזה, תחזרי הביתה. לא יכולה, לא יכולה. אבל אמרת שאת חכמה, אמרת שאת גאון, אמרת שאת מבינה, אמרת ש... כבוד הרופא, נו, מה עושים? כולם שמה, בדיוק לפני שבן אדם נולד, לפני שמגיע נשמה לעולם, יש שמה שיעור כניסה לחיים. זה שיעור כניסה, ככה נכנסים. נו, מה יהיה? מתי היא תלד? לא יודעים. אין תזוזה. יש צירים בלי תזוזה. היה דווקא צירים של כל 5 דקות, פתאום נהיה צירים של כל 10 דקות. חזר אחורה. פתאום הפסיק לגמרי. אין צירים בכלל, תחזרי הביתה. חוזרת הביתה לחצי יום, נו, מה קרה לצירים? נגמר, פסיק. כבר הייתה בבית חולים, היה כל 5 דקות. פתאום לא. איזה בית ספר הבורא עולם, זה חיים. כדי להגיע לאמונה, הוא קורא לספר שלו, אור החיים. כי לאמונה, לבורא עולם, לא מגיעים מהשכלה. לא מגיעים מספרים, מהחיים בעצמם. וואו. החיים, הילדים, הפרנסה, השכנים, המשכנתה, הקופת חולים, הבריאות. החיים, אדוני. פתאום בפרנסה, בעיות, פתאום ככה, פתאום כל רגע סיפור חדש בחיים. שבוע עשיתי במטבח. קראתי לאחד החברים, עשינו, רצינו לעשות מטבח נקי מג'וקים.
החלפנו ציוד, הוצאנו את הדברים, עשינו ניקיון, פליט, ספרי, כל מה שצריך. באותו ערב, אני מקבל טלפון הזעקה, תבוא דחוף! מה קרה? ג'וק מעופף! אמרתי, איך, אבל היום ניקנו, היום ניקנו! היום ניקנו! תבוא דחוף! איפה הוא? מתחת לכיור החלבי. נו, אתה בא הביתה עייף, 12 בלילה אתה גמור כבר מהיום של... הג'וק עושה לך בית ספר, לך תחפש אותו, אתה צריך להוציא בקבוקים, איפה הוא נכנס, איפה הוא מתחבא עכשיו. ואני שומע אותו, אתה שומע שיש משהו ואתה לא רואה אותו. אתה שומע? הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב. אין. זה לא יאומן. וקיצור, תתחיל, תתחיל לחפש. ואין, אתה לא יכול, אין אישור יציאה מהמטבח כל עוד ולא הבאת את הגבייה. אין אישור כניסה, אין. אנחנו צריכים לראות שהגיע הסוף שלו. אחרת אי אפשר לישון הלילה, הוא יטייל לנו בבית, אחר כך מה נעשה? בקיצור, הבורא עולם עושה לך, חיים מלמדים אותך עשרות אלפי צורות, זה לא משנה איך, שאתה חסר אונים בלי הרחמים של השם. זכה ידידנו רבי אברהם, ויזם, השם זיקה לו, בדיוק בפרשת פנחס, ויקח, לקום, ליזום. בא רבי אברהם, אני רוצה לעשות הילולה לאור החיים הקדוש. מצלצל לרבי שלומי, מתי, כמה, למה, יום שלישי, האור החיים הקדוש, קדימה, הילולה. וואו, וואו, איזה זכות. אם זה היה תלוי בי, הולך מהשיעור ישר למיטה, לישון, לבית, לעניינים. אבל בבית הזה, יש כבוד לצדיקים, בפרט לאור החיים הקדוש, שהבעל שם טוב והוא היו יד אחת להבאת הגאולה, יד אחת לעבודת השם. וזכינו. אני רוצה להגיד רק שמי שחושב שזה שהוא הגיע לפה זה חד סטרי, זה טעות. הקדושה עובדת דו סטרי. זה שבאת לפה לאור החיים הקדוש, זה כי האור החיים הקדוש הזמין אותך. לא אני באתי לאור החיים הקדוש. לא ככה. האור החיים הקדוש היה מעוניין שתבוא, רצה שתבוא, אז הוא דאג שתבוא. אז כשאתה בא להילולה של צדיק, לרשב"י במירון, לצדיקים, לא משנה למי, זה לא חץ, אני הלכתי לרבושר, אני נסעתי לרשבי, אני עושה טובה לרשבי, אני. רשבי, אל תשכח אותי, חיבתי אותך, התייחסתי אליך, אני מצפה ליחס הוגן בהתאם. זה הפוך! הצדיק מזמין אותך, הבורא עולם מעורר אותך דרך הצדיק לבוא ואז אתה בא. אם זכינו פה להיות בהילולה של האור החיים, צריך לזכור, לדעת, שהאור החיים הקדוש הזמין אותנו. זה דו סטרי. צדיקים במיטתם קרויים חיים. אתה חושב שאתה באת, הוא עורר אותך לבוא, הוא מזמין אותך, בוא להילולה שלי. איזה זכות, איזה כיף. זה אור החיים, החיים שאנחנו נמצאים, מביאים אותנו לאור, לאמונה. רבי אברהם, זכית, ואנחנו רוצים לברך את בעל הבית. שהאור יהיה בתוך החיים, בבית היקר הזה, שתזכה לשלום בית, סייעתא דשמיא בחינוך הילדים, שפע של פרנסה, בריאות איתנה, שמחת חיים, והאבא היקר, רבי עזרא, אה?
ואבא היקר רבי עזרא, ואח היקר רבי מאיר, כל מי שלא תלבכם לטובה, ואחרון אחרון חביב, הילדה המתוקה, יפית שירה? בת מיכל רבקה. בת מיכל רבקה, שזכתה, והיום הולדת שלה, יוצא בדיוק בזמן האור החיים הקדוש, שתזכה שזכות האור החיים הקדוש תעמוד לה, שיהיה לה אור בחיים, סייעתא דשמיא בלימודים, תמצא חן וחסד בעיני כל רואה לעבודתו יתברך, בזכות הבעל שם טוב ורב אושר והאור החיים הקדוש, אמן כן יהי רצון.